הלו? הלו? ישר את הטלפון, ישר אותי. לא, זה טוב ככה, זה טוב, ברגע שאני משחק עם זה. יהודים עקומים, אז הם רואים. כן. אבל תגיד למלאך שיפרוס את הכנפיים, שירו לי מי יושב. אבל היום זה הפוך ממיני גבריאל ומשמאלי רבי יצחק. בסרט תראו את המסדר. יצחק זה גם גבריאל, זה מידת הגבוה, יצחק. בפרט אחד הפוסקים שסוברים, בספק דאורייתא שמותר מן התורה, לא. רבנו. שזו דאורייתא שמותר. תראה, יש כאן עדיין את התביעה של היוד כווקה. אוקיי. את זה אפשר לזרוק? אני לא הייתי זורק, זה לא פשוט. אז אני אקח את זה לזה. זה לא פשוט, זה גניזה, זה היה בגניזה. בשמוע את השם הבעיה, בשמוע את זה. כל הזה על ההסתדרות העובדים בשביל זה. בשמוע עד את השם הבעיה. אני רוצה לעשות משהו. מה זה משהו? שיביתי השם לנגדי ירושלים, ואם אשכח ירושלים תשכח ימיני. זה ביתר ירושלים, יאללה ביתר ירושלים. יש לך עוד אותיות? מה זה אותיות? אפשר לגנות, מה? זה לא כלום. אוקיי. לא יעמדו דברי הרב עליו השלום למאים בדבר. מדעתית בערו הברשות. בדרך עצמו שבערנו למעלה, והוא כי לצד שיש פרסום נס, יציאת מצרים בסוכה, שנה אחת יותר מפרסום נס שיש באכילת מצה. כי הרבה פעמים אדם אוכל פתאום מצה, מה שאין כן מעשה בסוכה שיש פרסום גדול. ולכן יש יתרון, יש יתרון עצום, פרסום הסוכה על אכילת המצה. זה מצד אחד. אוקיי, אוקיי, זה. לא, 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 לא. אתה תורה מי אתה, גמרנו. בשביל זה לא עושים קל וחומר, לכן בהזה הזה לא לעשות קל וחומר. אני בא. מה הוא מוצא שם? אתה עדיין להסביר, לא, זה מצחיק הקל וחומר הזה, נכון? זה מסביר לך, זה לא מצחיק. לא, יש לך, יש לך. זה מה שאני רוצה להגיד. אוקיי. אני בא, אני אמשיך. זהו, אפשר, אתה עדיין בן שומע? לא, ברגע שאתה מצחיק, אני מקומה. הרבי יצחק תשב פה עולה. אני בא, אני בא, נראה, אני רק אסיים שלא יודעים. אני אגיד שפרסמות, אתם נחצרים בעצם. לא הבאתי את החלק הנכון, אבל אני זוכר את זה בעל פה. רציתי להגיד מבפנים אותיות מחכימות, להגיד את זה בעל פה. מה? המשך בפרשת המן, וקצת על הגבר עומר, וקצת על רבי יצחק, שקשור לגבר עומר גם, וקצת על המנה קבריאל, שזה קשור ל... הכל קשור לגבר עומר. אמן. אוקיי. קודם על פרשת המן, לסיים. משהו מעניין, קודם כל יש פה דבר, אנחנו רואים שהתחלנו היום בפרשת בשלח, היה, התחיל צלב, ועבר בשלום. הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה שביקשו את הצלב, אבל זה עבר בשלום. אחרי זה פרשת בעלותך, זה היה אחרי שנה, אז עוד הפעם ביקשו סלב, אז אמר, עכשיו אני קודם אותה. לא, הם לא ביקשו סלב, הם ביקשו בשר. ביקשו בשר. ומשום מה, משה רבנו אמר, שכח את העניין של הסלב, ואמר, איך יכול, איך אפשר לספק להם את זה? מה, היית, לפני שנה ראית. לא שכח. מה? לא שכח, אל תדאג, הוא לא היה למחלת השקפה. אז למה הוא אמר להם, עם כל דגעייה מייסף להם וכו'. זה לא בשנייה, זה אפשר לדבר שיעורים שלמים, הוא לא שכח, הוא ידע טוב מאוד. כי הוא רצה, רש"י מסביר, כי הוא רצה, הוא לא רצה שזה יהיה. הקדוש ברוך הוא אמר, תשמע, הם ביקשו בשר, זה לא בסדר. אני אביא להם בשר, זה ייגמר לא טוב. אני לא, הם לא כל יום יעשו לבלגן פה. הם לא צריכים. מן הם צריכים. יש להם הכל, במן יש להם גלידה ובשר והכל. שיפסיק לשגע את השכל. הם כל יום בקשו, שנה שעברה נתתם. במן אתה לא יכול לנפנף. במן יש הכל. אתה לא יכול לנפנף, אם אתה לא לנפנף. כן, רוצים לנפנף. אז מה אני רוצה להגיד? רגע, אבל אתה יודע מה שהוא אמר? אז לא, משה רבנו, יש ברש"י מלא פירושים, אבל הרעיון, משה רבנו רצה לעצור את הסלב. לעצור שהקדוש ברוך הוא לא ייתן, כי אם הוא ייתן, זה לא ייגמר טוב. אז הוא התחיל להגיד כאילו אין מספיק וזה, למה? אני מסביר את זה, אני מסביר את זה תמיד, זה למה? העולם בורא, אמן. זה למה אין מספיק? הוא לא יודע שיש מספיק? אני מסביר את זה ככה תמיד. החתם סופר אומר, זה שמעתי מהרב שלי, אדמו"ר מקרב של זכרונו לברכה, שהיום היו יוצאת, שפעם היה בשוויץ, והיה צריך לעשות איזה ניתוח. אז, וככה
ככה, הוא חשב ככה, שוכב על המיטה, למה אני צריך לעשות השתדלות? אז הוא פתח איזה ספר, זה איך חתם סופר. אומר חתם סופר, למה צריך לעשות השתדלות בדרך הטבע? אומר, כי לאו בכל יום המתרחש ניסה, לא תמיד זוכים לעל הטבע. ואז אומר ככה, לשנות את דרך הטבע לרעה, זה רק לרשעים גדולים שכמעט אין בנמצא. ולכן, אם בדרך הטבע זה צריך להיות בסדר, זה יהיה בסדר. לכן עושים השתדלות. בפרנסה, ברפואה, בכל דבר. עכשיו, אז עכשיו ככה. אני אומר שזה הכוונה. משה רבנו רצה להכניס שזה לא בדרך הטבע. לתת בשר לכמה מיליון אנשים, זה כמה מיליון אנשים. שמה שאנחנו לא 60 ריבות זה רק גברים מעל גיל 20. זה כמה מיליון אנשים. לתת פה בשר באמצע המדבר. 18 מיליונים. נכון? מה? לא נקרא. 18 מיליונים. אולי. אולי. עכשיו, משה רבנו רוצה להכניס פה, לפסוק, שזה לא בדרך הטבע. אז אלא מה הם כאלה רשעים גדולים לשנות את דרך הטבע לרעה? הרי אני הבנתי ממך, הסלב זה לא הולך להיות לטובה, זה הולך להיות לרעה. זה לא בדרך הטבע. ולכן, זה היה כל הוויכוח. מה הקדוש ברוך הוא היד השם תקצר? אז רש"י מסביר, כי הם יגידו, שהקדוש ברוך הוא לא יכול. אם אני לא אתן, הם יגידו שהקדוש ברוך הוא לא יכול. אז זה גם לא... אני יכול להראות את זה ברש"י. אני אראה את זה ברש"י אחר כך, אבל זה לא מספיק, לא הספיק להם, הם קודמו. לא, אני אחרי זה אראה את זה ברש"י, אבל אני רוצה להגיע למשהו אחר קודם. מה הייתה התלונה הרי? יש להם מה? נו, הם אומרים... אני אכנס ברש"י. זכרנו את הבשר שהולך מצרים חינם. זה לא מלאכו בשר. אוקיי, זה אני רוצה... כן, אנחנו בשר. מה שאתם מגעתם. אני רוצה להגיד שהעוף זה לא בשר. זה אני אכנס לזה ברש"י אחר כך. מה הוויכוח שמשה רבנו עם הקדוש ברוך הוא, כאילו ויכוח. באמת אין ויכוח. הכל כאילו, הכל הצגות. אין ויכוחים. הקדוש ברוך הוא לא מדכא, מה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא כועס, זה הכל הצגות. אוקיי, אבל... כשאני אגיע לעולם הבא, אני אגיד, הרב אמר, שהקדוש ברוך הוא לא כועס, שכל מיני הגינום, שכחו אחרים בגינום. בקיצור, מה אני רוצה להגיד? אבל אני רוצה להגיד למשהו אחר. הוויכוח הזה, זה נראה אחר כך. כשהקדוש ברוך הוא לא רוצה ערב רב, ומשה רבנו כן רוצה ערב רב, זה גם לא ויכוח. כי הקדוש ברוך הוא רשמי, זה הכוונה, תורה שבכתב, מה שיכול להיות רשמי, על מה שאין כתרוג, זה רשמי. הקדוש ברוך הוא באופן רשמי, תורה שבכתב. אבל די לחכימא ברמיזא, הקדוש ברוך הוא נותן לצדיק להבין מה שצריך באמת לעשות. זה סוד, אוסיף משה יום אחד מידתו, וכל הדברים האלה. ערב ממני ואשמידם, זהו. זה הכל כאילו, הכל הצדות. שהוא יבין מה שצריך לעשות. עכשיו ככה. הקדוש ברוך הוא, הם מבקשים סלב. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא כבר כועס, שוחחתי את זה בתהילים היום בבוקר בשיעור, שרואים שהכעס היה בפעם הראשונה כבר. זאת אומרת, שנה הראשונה שביקשו את באופן של בלגן, ביקשו את הזה, והקדוש ברוך הוא נכון נתן למן בסלב, אבל הוא כעס ואמר, אני אחכה לכם בפינה. שנה שנייה שביקשו את הסלב עוד הפעם, נתן להם בראש. עכשיו ככה. למה באמת? כי מן זה חיוני, הסלב זה לא חיוני. עכשיו, מה קורה באמת? מה קורה פה? זה מחלוקת הראשונים. מה קורה עם הסלב? הרי קיבלו סלב. מה אם בשנה השנייה פרשת בעלות חי? זכרו עוד פעם, יש לכם סלב? ופשוט לומדים שהסלב רק היה חד פעמי. המן היה הדבר שירד כל יום, והסלב לא ירד כל יום, זה היה חד פעמי. ולמה זה לא היה חד פעמי? כי זה לא חיוני. רציתי להראות לכם פעם אחת, אתם רוצים אני אתן לכם, אין לי בעיה, אבל זה לא חיוני, אתם לא צריכים. במן אפשר לטעום כל הטעמים והכל. הרבנו בחיה, יש כאלה אומרים רבנו בחיה, אז זה רבנו בחיה, לא רבנו בחיה. רבנו בחיה, כן, אבי יצחק, אני צריך לראות אותך פה. אני איתך. אי אפשר איתו, לא יודע, זה ככה עושה ברגע. הוא מקיימת, נע ונד תהיה במה. נע ונד. הולך משם. אומרים נע ונד, מי שהולך בגלות, ביידיש, נישט אסן, היא נישט רבנן. לא מתפלל ולא אוכל. עזוב. בגלות. אוקיי, עכשיו ככה. רבנו בחיה אומר... רבנו בחיה אומר שהסלב היה, כן, זה היה כל יום, כמו המן. ולכן באמת השם כעס. כי מה אתם סתם זה, אני נותן לכם סלב. מה זה מייח לנו בשר? לפי הרבנו בחיה, כמו שהמן ירד כל יום. בבוקר, בערב, בערב אוכלים שווארמה.
בבוקר, בבוקר ארוחת בוקר, קצת לחם וסלט. אז למה משה רבנו נכנס לחלישות הדעת? אני עליתי, אני... אוקיי, זה אחרי זה, זה פה הוא יצא לזה. זה אחרי זה נגיע לזה, זה אני אקח את החומש בחומש במדבר עם הרשי, ואני אנסה להסביר אם אני יספיק לי עכשיו, אם לא זה יהיה... בסיעת הנשמע. אבל אני רוצה להגיע קודם כל למה שרצינו לדבר, מה שקשור למן גם. קודם כל נתחיל ככה. שנה ראשונה, לפי רבנו בחיה, כמו שהמן ירד כל יום, ככה שווארמה, הסלב גם כן ירד כל יום. ולכן באמת פעם שנה השנייה, שלמה ביקשו סלב, כי אמרו, זה לא יורד מספיק. תיתן יותר בשפע. ורשי אומר כבר, רשי כבר אומר שלחם מידה דרך ארץ, לחם לסבוע, ובשר לאכול, לא אוכלים בשר כמויות, לחם אוכלים הרבה לסבוע. לבשר אוכלים קצת, זה לא דרך ארץ לאכול הרבה בשר. אבא שלי, זכרונו לברכה, היה אומר תמיד שהמידה של זולל וסובב, מה שרשי אומר תרתי מהבשר וזה, אומר היום הרבה אנשים אוכלים ככה כמויות של בשר. כשאדם לוקח כמה מנות של בשר, לא משנה הסדר, גם השניצל וגם זה, זה תרתי מהבשר. עוד פעם, כשעושים מנגל, אתה נהנה נטו מבשר, בלי לחם. נכון, אז זה לא נקרא, זה נקרא זולל וסובב. אה? תנראה מריח. זה נקרא זולל וסובב. זה נקרא זולל וסובב, צריך לאכול לחם, נטילת... אבל הוא רוצה לחסוך את ברכת המזון בנטילת... בנטילת ידיים. אתה לא יהיה לך מקום. תעשה נטילת... לא צריך מקום, לא אוכלים הרבה בשר. ככה רשי אומר, זה לא דרך ארץ. אוכלות נטילת ידיים, המוצי, אוכלים בשר עם הסלטים לסבוע, אחרי אוכלים חתיכת בשר, גם אם יש לך כסף, זה לא יפה. עכשיו ככה, אז באמת, באמת הקדוש ברוך הוא לפי רבנו בכי, גם סלב היה כל יום. אבל הם רצו יותר. אנחנו רוצים לחסוך ברכת המזון והכל, נאכל בשר כמו זולל וסובב, תרתי מהבשר. על זה הקדוש ברוך הוא נתן להם. מה? עכשיו כל אנטריקות, לא... אוקיי, אוקיי. השם נתן להם בשר כמה שאתם רוצים, אבל זה נגמר לא יפה. אבל בפשטות זה רבנו בכי מסביר ככה. בפשטות מבינים שלא, המן זה היה יומיומית, אבל הסלב זה היה חד פעמי. ולכן באמת עבר שנה, אמרו, אנחנו רוצים עוד פעם בשר. מה, נתת לנו פעם אחת, חד פעמים וזהו, רוצים. הוא אומר, עכשיו אני אתן לכם. פעם אחת נתתי לכם, כי אתם לא צריכים. במן יש הכל. לא יום ולא יום. למה? כי במן, יש הכל. אפשר להגיש שווארמה והכל. על מה אתה חושב? מה שאתה חושב. אלא מה, אתם סתם מחפשים לריב איתי. העיניים שלכם אוכלות. אלא מה, אתם סתם מחפשים לריב איתי, הראיתי לכם פעם אחת בשר. להראות לכם שאני יכול לכם בשר. אבל אני לא נותן לכם את זה כל יום, כי יש לכם את זה במן. אלא מה, מה אתם צועקים עכשיו מי יאכל לנו בשר? כי אתם רוצים לריב. אני אראה לכם בשר, אבל אני אביא לכם בשר, אבל זה לא יגמר. ועכשיו משה רבנו מתחיל להתווכח. גם שם זה ערב רב? מה? גם שם זה ערב רב? כן, זה התחיל מהערב, כן. אבל הם מכניסים את כולם. ברגע שאתה נהיה חלק מהערב רב, אתה לא רב איתם, אז אתה גם כן נסחף. אוקיי, עכשיו ככה. מה אני רוצה להגיד? אז הקדוש ברוך הוא נתן להם וזה לא... ומשה רבנו יודע מה הולך, כמו שהסברתי שאתה היית בחוץ, הוא יודע מה הולך לצאת מהסלב הזה, בפעם שנייה זה לא יעבור בשתיקה. אז משה רבנו מנסה לעצור את זה. כי הקדוש ברוך הוא החליט, אם אני אביא סלב, אני אראה להם מה זה הסלב הזה. אני לא אבטר למפם. אבל משה רבנו יודע מה הולך, אז הוא מנסה לעצור את זה עם כל ויכוחים שהוא יודע שזה סתם שטויות. הוא אומר, היא לא יספיק לכל העם. הוא יודע טוב מאוד שזה הכל יספיק, הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה. אבל הוא רוצה בכל מיני דברים להתווכח עם השם שלא יביא את זה. אומר לו השם, אני לא יכול. אז אם אני לא מביא, הם יהיו כופרים, יגידו, היד השם תקצר, אני לא יכול. אני חייב להביא. הוא אומר, אתה יכול לשכנע אותם שהם מבטרים על זה, זה בסדר. אבל כל זמן שהם מבקשים, אני צריך לתת להם, ואם אני נותן, אני אתן להם. ככה אני אתן להם. אני אראה להם מה זה. כל דבר יש לגבול. בכל מקרה לא משנה. זה ניכנס לזה אחר כך. עכשיו ככה. הרב מברדיצ'ב אומר דבר גדול. היסוד זה של הרב מברדיצ'ב, אני קצת אספתי בזה. אבל זה מבוסס מי שיכול. יכול לבדוק קדושת לוי פרשת בעל אותה. אנחנו יודעים, הכל הולך לחזור על עצמו. בביאת המשיח, 10 מכות, קריאת ים סוף, מתן תורה, והכל במידה יותר גבוה, ברמה יותר גבוה. מה? 10 מכות יהיה על מי? צונאי ישראל, וכל הביידן ושמייד, וכל צונאי ישראל הערבים, כל צונאי ישראל, מה זה משנה? 10 מכות, וזה יהיה, הכל יהיה
פי מיליון יותר. אבל על בסיס של 10 מכות, קרת ים, זו מתן תורה בדרגה יותר גבוהה, ומן, בהר, ענני הכבוד, הכל. תהיה. עכשיו ככה, תשמע רבי ירוחם משהו מעניין. מי אומר את זה? הרב מרדיף. לא, זה חודר על התנועה. זה כתוב בספרים, כי מצד חרנו, מצד חרנו, לא, זה הספרים מדברים על זה הרבה. הכל הולך, שלושת ימי אפילה, שימותו כל מיני רשעים, לא רוצה להגיד. אלה שיכול להיות גם יהודים ש... שנלחמים עם הקדוש ברוך הוא גם, כן, המלכים. כן, כתוב, כן, לא רוצה להגיד זה, אבל אני אומר תמיד, אני אומר שאני מגיע לזה, שואלים אותי, מה אתה, אני שואל, שואלים אותי, אני מגיע לקווינס, אתה איפה רגע? אני אומר בקצרין, יש שם חרדים? אני אומר, לא. אז הרב לא חרדים? לא, אני יהודי. אז אני אומר, כתוב, איש יהודי היה, לא כתוב חרדי, דתי, מה שכן כתוב איש ימני, צריך להיות ימני. אז השמאלנים האלה שנלחמים... תלך עם הקדוש ברוך הוא, יותר טוב. בכל מקרה, לא משנה, צריך ללכת עם הקדוש ברוך הוא וצריך להיות... אני אומר, שמאלנים, הכוונה אלה שנלחמים נגד הקדוש ברוך הוא, נגד ארץ ישראל, נגד עם ישראל, מחפים על צוני ישראל כל הזמן, בוודאי שזה המלכים, זה הריח הקדוש אומר את זה. אוקיי, לא משנה. עכשיו ככה. אני רוצה להגיד, הכל יחזור על עצמו, אחת הדברים יהיה מן ובער והכל. מה מדברים כבר 2,000 שנה אני צריך לא לעשות שטויות? מי שלא יעשה שטויות יזכיר עוד 2,000 שנה לארוחה של לוויתם ושורבו. אני צריך להתאפק לעשות שטויות 2,000 שנה בשביל איזה ארוחה? בשביל איזה ארוחה? ובטח שלא טעימה, זה טעימה מאוד. כי אתה יודע למה? במה מנגו בדגים גדולים, הדגים כמה שהם יותר גדולים זה יותר נעים, יותר טעים. זה יותר שומן. עזוב מסוכן, מדבר על הטעם, לא מדבר בריאות עכשיו. לא, יש הרבה כספית. אני לא מדבר בריאות, אני מדבר על הטעם הטוב. לא מדבר על בריאות עכשיו. מי מדבר על בריאות? מדברים על טעים עכשיו. מה זאת? מדברים אנשים צעירים, מה טעים מדברים עכשיו, בריא עכשיו? עכשיו ככה, מה אני רוצה להגיד? אז... דגים, סרדינים, סרדינים, יורד הדין, זה לא כזה טעים, אבל במה מנגו בדגים גדולים? דגים חיים, דגים... חזל דגים גדולים בשבת. קרפיון יותר טוב, סלמון עוד יותר טוב, דגי טבריה, בורי וזה, אז הלוויתן, הדג הכי גדול, זה כבר טעם רוחני. הלוויתן, בעלי הקיימה. אוקיי, בעלי זה, אוקיי. ויש אחד בעלה רדיו ויש אחד בעלה זה, כל אחד בעלה משהו בעלה. עכשיו ככה, רבותיי, בשביל, זה ארוחה חד פעמית. בשביל זה צריך להתאפק לא לעשות שטויות 2,000 שנה בשביל ארוחה חד פעמית של לוויתם ושורבו. מסביר הרב מבדיק שמה שמור. שם הבור. השור גם כגדול שיריבו, יהיה הדג עם השור הבור והקדוש ברוך הוא יסדר את זה ואנחנו נאכל משניהם. לא משנה, לא נכנס לך. עכשיו ככה. מסביר הרב מרדיץ' שאתם חושבים שזה ארוחה חד פעמית? זה לא חד פעמית. הרי הולך, חד פעמית זה הולך להיות, ואחרי זה יהיה מן, ואתה יכול לשחזר את זה כל הזמן דרך המן. אתה מי רבי ירוחם? ככה מי הרב מרדיץ'. עכשיו מסביר הרב מרדיץ' מה? לשחזר את הטעם. לשחזר את הטעם. עכשיו מסביר הרב מרדיץ' מה זה מי אכלנו בשר? למה פעם הראשונה השם שביקשו בשר השם לא כעס? אומר תשמע רבי יצחק. אומר ככה. פעם הראשונה היה להם בעיה, הרי אתה צריך לאכול את זה חד פעמי בשביל לשחזר את זה. סויה, כן. אז עכשיו הוא אומר, הבשר שהיו רגילים לאכול במצרים היה טרף. טעם כעיקר, אסור לשחזר טעם כזה. אסור לשחזר טעם כזה. אז הם אמרו, תביא לנו בשר כשר. אחרי זה אפשר לשחזר דרך המן. ולכן המן הוא נתן להם יום יום, אבל הבשר מספיק חד פעמי. הפעם השנייה זה כבר היה סתם לריב. אתה יכול לשחזר את זה דרך המן? עולה. ולכן דווקא בפעם השנייה נהן שהוא ככה אומר רב מרדיץ' שזה יפה? מאוד. יפה מאוד, יפה רבי ירוחם הרעיון הזה. שילוב. ככה אומר רב מרדיץ' שזה. אבל הם רוצו בשר בקר ירוחם אומר. הם לא רוצו בשר בקר. פעם אחת זה בסדר. מי אכלנו בשר? כי הם לא רוצים לשחזר את הטעם של הבשר. פעם אחת אומר רב מרדיץ' שמבקשים בשר, זה בסדר, כי הם לא יכולים לשחזר את הטעם הבשר שהיו אוכלים במצרים, כי הוא אומר, כי זה הטרף. אז היו צריכים פעם אחת בשר, אבל עכשיו יש לכם כבר בשר כשר, עדה חרדית, הכל.
אז עכשיו אתה יכול לשחזר את זה דרך המן, הפעם השנייה אתה סתם חוצפן, אתה סתם מחפש מריבות, עכשיו תקבל. עיניים ריקות. סתם מחפש לריב. אוקיי, זה הרב מרדית שלום. עכשיו, באמת ניכנס קצת לפרשת, אם יש לך במדבר עם רש"י, ונסביר קצת מה שרובינות במעלה והכל. ובינתיים נתחיל קצת על ל"ג בעומר. מה זה ל"ג בעומר? ל"ג בעומר זה יום שהתהפך, מה זה גבריאל? זה מידת הגבורה. רבי יצחק, מידת הגבורה. עכשיו, משה, מתי... גם כמידת, שבט לוי, מידת הגבורה. עכשיו, מידת הגבורה שזה מתהפך לטוב, אומר הזוהר, אין שמחה ואור כמו חושך שמתהפך לאור. חודש ניסן, חודש ניסן זה מלכתחילה טוב. אז לא עושים חגיגות, תזמורת ומוזיקה בחודש ניסן. יש רוצים להגיד בגלל ספירת העומר, אסור לעשות מוזיקה בכל המועד פסח, אבל אני לא חושב שזה נכון. בכל מקרה, בחודש ניסן, אתה חושב שיש מצב כזה שאסור לעשות תזמורת בכל המועד פסח? יש כאלה שעושים ככה, הם זקנים, אבל אני לא... אתה חושב שאסור? שצריך. צריך כן לעשות. זה לא שמחת בחגך, לא? אני גם חושב. הנגנים יש לו נחוצה. זהו, לא יכול. אבל הרב, אין שמחה בלי יין ובשר. נכון. עכשיו ככה, בחודש, בפורים, חודש ניסן זה חודש מלכתחילה טוב. פורים זה חודש לא היה טוב, החודש השונה פח, אז זה שמחה יותר גדולה עד שמשתגעים כבר משמחה. אותו דבר חודש תשרי, שזה חודש של דין, ואנחנו מהפכים את זה על ידי תשובה, אז זה זמן שמחתנו יותר מפסח. עכשיו, מתי מתחיל שמחה בית השובה? באושפיזה של יצחק, גבריאל, יצחק, מידת הגבורה. כי מידת הדין שזה נמתק, ומתחילים תזמורת, מתחילים להשתגע כבר. רבי שמעון בר יוחאי היה בשורשו מידת הגבורה. רבי שמעון בר יוחאי, אתה מכיר את הסיפור בגמרא עם רבן גמליאל, עם הוויכוח, רבן עזר בן עזריה ורבן גמליאל, נהיה שם המחלוקת, כן? מי היה התלמיד הזה שגרם לזה? רבי יהודה, לא? רבי שמעון. אותו תלמיד היה רבי שמעון. נכון, נכון, עמוד, עמוד אתה. הוא התחיל לעמוד. היה מידת הגבורה. מידת הגבורה, אז הוא עשה ויכוחים והוא גרם... הרי נכון, זה כמה מצוות עשה. לגבי יהושע? רבי יהושע? היה סיכור, כן. אז ממילא הוא היה מידת הגבורה והוא התהפך. איפה עוד אנחנו רואים שהיה מידת הגבורה? הוא היה במערה, ואחרי זה הוא יצא משם, התקדם, אומר... עוסקים מניחים חיי עולם ועוסקים חיי שעה, התחילו שריפות. אמר לו הקדוש ברוך הוא לשרוף את עולמי באתה? כן, אני רוצה אנשים שעוסקים בחיי שעה. כן, כן. אתה חושב שכל אחד צריך לשבת בכולל? צריך גם כן אנשים עובדים? אז התחיל, אז הוא חזר למערה, אחרי זה הוא חזר משם בעין אחרת. לראות. התחיל להגיד, כל אחד חיובי, הרב קוק הזה, אתה יודע, התחיל לראות. אנשים פשוטים קונים הדסים לשבת, וואי, הם לא תלמידי חכמים, אבל כמה מחבים את המצוות. התחיל להסתכל עין טובה, עין של אברהם אבינו, של אהרון הכהן, עין חיובי. אבל למה לפני זה הוא לא הסתכל? כי היה במידת הגבורה. הוא לא יכול לסבול שאנשים חיים בגשמיות, תעזוב את הכל. תתחיל ללמוד. תתחיל ללמוד מה זה השפיות האלה. אבל כולם מונחים במקום שאתה... אז במידת הגבורה לא מבין את זה. אחרי זה שהתמתק הוא התחיל להבין. גם בתקופת הגאון מווילנה, התורה שלהם, מבטל תורה, היה לי זה גיהנום, נכון, וזה, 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 בא בעל שם טוב, ועניין את זה, נכון, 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 די. מה זאת אומרת, נפסת מהקדוש ברוך הוא, לא? הרבי אלימלך אומר בפרשת נוח, עד ביאת המשיח צריך יהודים שהתיקון שלהם זה נסעת ונתת במונה, זהו. זה התיקון. יש כל אחד בתיקון שלו. עכשיו ככה. אז הוא נמתק. לעתיד לבוא יצחק אבינו ימתק, ואז הוא יהיה המליץ יושר הכי גדול. זה אתם יודעים מה שכתוב בגמרא. כמו ביחד. צחוק עשה לאלוקים. כמו ביחד. כן. כשחוצים את זה, יצחק, יחד, זה אותיות. יצחק וקוף זה קודש הבריחו. כי זה המתקה הכי גדולה. אז הקדוש ברוך הוא יגיד לאברהם אבינו, יגיד, בניך חטאו, מה עושים? אז אברהם אבינו אומר, ימחו על קדושת שמך. יעקב אבינו אומר, גם כן. אומר הקדוש ברוך הוא, לא בדר דקי עצב, לא בסבי, אנשים, זה אברהם כבר זקן, הוא כבר לא מבין, אין לו שכל כבר, זה הכל כאילו. ויעקב אבינו זה ילד עדיין, עדיין לא מבין, והוא כבר לא מבין, זה הכל בדיחות כאילו. יצחק הוא לא זקן ולא ילד, מה אתה אומר?
האמת היא, אברהם ויעקב לא מתכוונים לזה. הם מתכוונים להפיל את הכדור, זה בעיה שלך. גם המדרש אומר, יעקב, בגלל שיש לו ילדים, והוא רחמן, והוא זה, אז אולי נפנה אליו. נכון. אבל זה הכל כאילו, הם רוצים כאילו להפיל, הם יודעים שהקדוש ברוך הוא, זה בעיה שלך. הם יודעים מה הקדוש ברוך הוא לא יעשה את זה. אבל יצחק אבינו אומר, רגע, מה הבעיה? כמה חטוא? יש כמה חיים, 70 שנה. בניך ולא בניך? זה גם. אחרי זה מה כתוב? כמה חיים, 70 שנה, עד גיל 20? אין דין. אז רק 50. חצי יושבים. אני באתי לבד שם. זהו. אז רגע. אז יש פה. אז בא נשאר 50 שנה. 50 שנה. אז הוא אומר, חצי יושנים, נשאר 25 שנה, עליי פלגה לך. הוא אומר, אני לוקח 50-50, חצי אתה לוקח עליך, חצי אני לוקח עליי. מה זה לוקח עליי? צדיקים לוקחים ייסורים על עם ישראל, וחצי אתה כבר תדאג איך לעשות את התיקונים בלי זה. הקדוש ברוך הוא מנהל ייסורים ודברים, תיקונים שאנשים צריכים לעבור. אוקיי. בכל מקרה רואים, דווקא מידת הדין שזה נמתק, זה אותו דבר אהרון הכהן. ובשורשו, מידת הגבורה. שבט לוי זה עמדת הגבורה, והוא נמתק. חרם לו נוח על בשביל לכבול את מצמית נשים. נו, הכרח, זה יסמר. איך המשיר הטיפס הזה יודע יידיש? איזה קלאפ הרן, לוי דינגר שישית, איזה נשתיק זיג מפרק. איזה קטן שחור יודע יידיש. אמן. עכשיו ככה. אז הוא אומר, רגע, איפה הייתי? נו, הוא כבר ביבל את כל המון. איפה הייתי? אהרון הכהן. אהרון הכהן היה בשרשו מידת הגבורה, כן? אז עכשיו, שבט לוי, מידת הגבורה. והוא נמתק, זה יותר מאברהם אבינו שהוא בעצם חסד. אהרון הכהן זה אברהם אבינו, כי הוא רחוקים, חסד, הכל, הכהנים זה חסד. אבל זה עוד יותר מאברהם אבינו, כי הוא התהפך, כי הוא היה גבורה. הרדון ברדיצ'וב, לוי זה גבורה, יצחק זה גבורה, והתמתק, הוא לא יכול לראות רע. הרב קוק. הכל, אי אפשר לראות רע. אותו דבר, זה מי שנמתק, הוא כבר לא יכול לראות רע בכלל, וזה מה שהשם רוצה. איך נהיה רבי שמעון? כשם שהקדוש ברוך הוא לכל, ככה רבי שמעון לכל. יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. רק מי שמאמין. מי שלא מאמין זה, יש 80% של הערב רב, זה קודש קודשים במה כולם צדיקים. 20% אומר הרי הקדוש, זה המלאקים, יותר זה השם ישמע. שדין יהודה, שם ככה אומר. הלוואי שדין יהודי, זה פה טוב, זה הרבה יותר גרוע. שדין יהודי. עזוב, זה הרבה יותר גרוע, המלאקים. אבל לא משנה. מי שמאמין, גם אם הוא לא מתנהג בסדר, זה בסדר. זאת אומרת, הוא יקבל תיקון. עכשיו, זה הסוד של רבי שמעון, אהרון הכהן זה עוד. עוד זה מידה שלא, זה מחמש גבורות בעצם. יש עשר ספירות, יש חמש זה יותר בחסד, חמש יותר בגבורה. עוד זה בעצם בגבורה גם. וזה נמתק, זה נהיה טוב. רבי שמעון זה השיא של עוד, עוד שבועות. שזה מתהפך, זה השיא של רחמים. השיא של רחמים. אז זה הכוונה, מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי. שנו מידותיי. מה זה שנו מידותיי? פשוט אומר רש"י, תלמדו את ההלכות שלי. לא כל אחד יכול ללמוד זוהר, אפשר להגיד זוהר. אבל יש גם מאמרים בנגלה מרבי שמעון. אבל יש כאלה שגם זה לא יכולים לעשות. אבל תשנו את המידות שלי, אל תגיד נולדתי במידת הגבורה. גם אני נולדתי במידת הגבורה, לא יכלתי לסבור אנשים מגושמים. ועבדתי על זה, היום אני כל יהודי רואה חודש קודשים. אל תגיד נולדת, גם אני נולדתי ככה. הסיפור של משה רבנו, אתה מכיר רבי ירוחם שהתפארת ישראל מביא את זה, כן? לא, תגיד מה זה. שגם משה רבנו גם התהפך. אצל משה רבנו זה לא עד כדי כך שנכנס לגנים שלו. הילדים שלו נשארו לוויים. אצל אהרון הכהן זה נשאר בגנים שזה עד סוף כל הדורות. אבל גם משה רבנו התהפך, הוא היה כהן גם כן. משה רבנו, יש סיפור בתפארת ישראל שמביא שהיה ביקורת על זה, אבל זה הסיפור. סיפור שלא כתוב בחז"ל, אז היה מקובל, התפארת ישראל במשניות מביא את זה. אתה מכיר את הסיפור. היה איזה בזמן של משה רבנו, היה איזה גוי, מלך גדול, שהביא מחוכמת הפלצות. ומכיר כבר, אני כבר סיפרתי את זה פה גם כן כמה פעמים. ואפילו כולנו חכמים, אין מצווה לספר עוד הפעם. וכל המרבה הרי זה משובח. בעיקר יש שכרנים שכמונו. כן, אז המלך הזה אמר לצייר שלו, לך, אני שמעתי, יש אחד משה רבנו יושב במדבר, הופך את כל העולם, עושה מה שבא לו. לך, אני רוצה לראות את הדמות שלו, התמונה שלו, אני רוצה ללמוד אותו. מה הכוח שלו, כן? אז הוא נסע למדבר, והוא צייר את הדמות והביא את זה למלך. מלך אומר, אתה שקרן אתה.
אני רואה פה, זה המושחת הכי גדול שיש. אתה שקרן אתה. אומר, בבקשה, לך תראה, אתה לא מאמין לי, לך תראה. אני יסעד המדבר. אם אתה שקרן, על המקום אני הורג אותך. מפרק אותך ככה. בבקשה. המלך מרים טלפון במדבר, שם לא היה קליטה, לא היה... יהושע, שלום, כן. המלך שלא יודע איפה, יכול לדבר עם הרב, אפשר... תבוא לפה, הרב לא מדבר בטלפון. אני יכול להזמין פגישה אצל הרב? יהושע מסתכל בלוח, שנה שנתיים זה כבר תפוס, עוד שנתיים אתה יכול לזה. אבל אני מלך! אנחנו לא מתרגשים ממלכים, הכל שטויות בשבילנו. אוקיי, עוד שנתיים הוא מגיע, זהו השפה שלי, זה לא כתוב בתפילת ישראל. באים מקץ שנתיים ימים, פתאום רואים במדבר איזה משהו, מטוס, לא יודעים מה זה, יורד משהו, מה זה? גבריאל מגיע. גבריאל, לא, זה המלך יורד איזה מטוס, מגיע שם, זה יורד המלך, אפשר להיכנס לרב. כן, הרב באמצע להעביר שיעור עכשיו. אתה להעביר, תחכה. הוא מחכה, הרב, כמו שרבינו מגמר את השיעור, יש פה איזה מלך, כן, מקבל את פניו, אומר, סליחה כבוד הרב, לא נעים לי לשאול אותך, אני מבין בחוכמת הפרצוף, אני רואה בך האדם הכי מושחת שיש. ואיך זה, אתה זכית ורצו לתת לו סתירות, תפרק אותו, מה שרבינו אומר שישאל, אני לא מתרגש. איך זכית לזה? זה לא חזו שלום כוחות אטומה? לא. ככה זכיתי לזה. כי נולדתי במידות מושחתות ועבדתי על עצמי. ככה זכיתי לזה. אומר הגאון מווילנה, שפעם שהיה עבודה זרה והתמודדו מול זה ולא נכשלו, זכו לנבואה. היום אין עבודה, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל. היום שאין עבודה זרה, אין נבואה. יש רק היצר של זנות, יש רק רוח הקודש, אין נבואה. דווקא הקדוש ברוך הוא מביא את כל הניסיונות. הוא מביא את זה, להכפה אל הסתרח. יש שחיתות. יש שחיתות. אדם מי שמתגבר, משה רבנו מתגבר, וכך הוא זכה. זה מה שאומר רבי שמעון, שנו מידותיי, אל תגיד נולדתי ככה, גם אני נולדתי ככה. נולדתי סקרי, דתי קיצוני, השתמשתי במידת הגבורה לדברים טובים. אבל גם זה השם לא רוצה. ועמדתי מול זה לדון את כל יהודי שרק מאמין לקו זכות, וככה נהיית רבי שמעון. ולכן ל"ג בעומר זה שמחה כמו פול. למה? כי זה או חושך שהתהפך לאור. רבי שמעון מופיע בכל השאר במדרשים, וזה 4,320 ומשהו פעם. יופי. וואו. יופי. עכשיו בתורה כתוב כל החגים. כתוב בתורה כל החגים. איפה חנוכה? בתורה כתוב... וכמה שרבנו מופיע? אתם יודעים מה יהיה בביאת המשיח? בביאת המשיח יוכלו לעשן באמצע השיעור. ולכן רבי מנחם מבקש כל יום שהמשיח יבוא. היה הרב פישר, זכרונו לברכה, אמר, כשאני מגיע למעלה, אני מבקש רק דבר אחד, גמרא, סטנדר וסיגריה. שני שלושים יקבל, זה רוב. הרב שח, זכרונו לברכה, היה אומר כל השנים, לא יודע איך אפשר להבין תוספות בלי סיגריה. והרוב ימיו, שהפסיק לעשן, אמרו לו, זה לא בריא לך, אתה לא יכול לעשן, הפסיק לעשן, אז אחרי זה שהתרגל, אמר, לא יודע איך אפשר להבין תוספות עם סיגריה. ואז איזה ראש ישיבה שכן היה מעשן, אמר, זה הסברה של רב שח בלי סיגריה. זה הסברה בלי סיגריה. עכשיו ככה, אני זוכר בבית דין של העדה החרדית, ישו שם מנחת יצחק. מתאר את הסרט, אתה מבין? שמתארים את הסרט, אין מה לעשות. אני זוכר בעדה החרדית, ישו שם מנחת יצחק, הרב פרייד, רבי שינסקי, רב פישר, רב רבינוביץ', רבי שטרסבורג, היה עשן הקטורת יוצא משם, וככה היו דנים דין תורה אמיתי. סיגריה ביישוב הדת. לא משנה. עכשיו ככה. אז איפה כתוב בתורה העניין של ל"ג בעומר? לקם מידה דלרא מידה באורייסא. אם עוד שבעוד. זה ברוך ולוח הקודש. ברוך הקודש. אם, איך אמר הפיכס מקוריץ? איך זהו, בלוח שנה רזום. בלוח שנה זה כתוב, אוקיי. בלוח שנה. אז איך, למה לא כתוב? הרי יש עניין בספירת העומר זה ימי קטנות, ובעוד שבעוד זה מתחיל להתמתק, אז היה צריך להיות כתוב בתורה. אלא מה, זה אז, זה עדיין לא נמתק, רק אחרי רב שמעון זה נמתק כבר. היום זה בעוד שבעוד זה נמתק. בכל זאת, איפה זה כתוב? איפה כתוב חנוכה? איפה כתוב פורים? גם כן. כי בתורה זה לא היה נמתק עדיין, זה דברים שקרה בזיכוך העולם לקראת המשיח. אבל בכל מקרה, בדרך רמז זה צריך להיות מופיע. אז הזוהר אומר, רבי שמעון בר יוחאי אומר,
כתוב פעמיים בפרשה שלנו, פרשת תמור, אלה מועד השם מקראי קודש. פעם אחת, הכוונה לא כתוב מה, אבל שם כתוב חנוכה ופורים, צריך לראות פשוט. שם כתוב חנוכה ופורים, ובמילים אחרות הוא לא יכול להגיד ל"ג בעומר גם, אבל זה גם ל"ג בעומר. מה הפסוק הזה פעם? אלה מועד השם מקראי קודש, כתוב פעמיים. באמת הוא מנותק, יש לו לא כתוב שום דבר, אחר כך עוד פעם אלה מועד השם. עוד פעם אלה מועד השם, כן? זה חנוכה פורים. פסוק בלי כלום. איך אתה מגיע לזה? תסתכל, פרשת אמור, כתוב פעמיים, אין למה אתה שמקרה קודש. מה איך אתה מגיע לזה? לא כתוב מה? הוא אומר שיהיו חגים שלא כתובים. לא כתובים? מה כתוב? הוא לא מדבר על זה בדיוק. אמן. ויברכהו, יצחק אבינו מברך את יעקב. לא כתוב מה? אחרי זה כתוב ויתן חלקים. מה הברכה הראשונה? לא כתוב מה? יש דברים שלא כתוב. כתוב ויברך אותך, נאי ויברך אותך. מה כתוב? לא שם, זה פרשת ויחי. בכל מקרה, אין יש... מוקדם ומאוחר בדבר. עכשיו ככה, עכשיו ככה. אז יש פה, מה כתוב פה? אלה מועדים חנוכה ופורים. הזוהר אומר יותר, אומר ראש השנה חנוכה ופורים. אבל זה כבר קושייה, כי ראש השנה כן כתוב בהמשך. יום השני אולי. זה כן כתוב בהמשך. אולי יום השני שלו. אולי, זה יפה. יום השני, זה חידושי, והיה שווה לי לשמוע את זה. אבל בפשטות שאל אותי איזה מקובל גדול, ראש ישיבת אנשי מעמד, אנשי הרב דייץ', שאל אותי, רגע, שנייה, הלו? לא, חייב לי אמא שלי, אני... אוקיי, עכשיו, אז שאל אותי מה הכוונה של הזוהר, ראש השנה כתוב במפורש. אמרתי לו, נגיד לך מה, כי אמרתי לו, כי השורש של חנוכה ופורים זה בא מראש השנה, זה הכוונה. למה זה בא מראש השנה? כי ראש השנה זה מידת המלכות. חנוכה ופורים זה תורה שבעל פה, מידת המלכות. הכוונה של הזוהר שהשורש של חנוכה ופורים בא מראש השנה. עכשיו ככה, הזוהר גם אומר יום כיפורים, שהשורש של פורים זה בא באופן פרטי, פורים זה בא מיום כיפור. יום כיפורים, ככה אומר. עכשיו ככה, אז באמת מידת המלכות זה ראש השנה ויום כיפור, באופן כללי זה ראש שנה, כיפור, שנה רב ושמיני עצרת, זה הכל מידת המלכות, ומהשורש של זה זה חנוכה ופורים. עכשיו כך, בפורים באופן פרטי זה בא מיום כיפור. עכשיו כך, עכשיו, מה עם חנוכה ופורים, איפה זה מרומז בתורה? אז גם כמו שאמרנו, אבל יש עוד משהו. אחרי החגים כתוב, אני אגיד פתיחה. לא להרוג אותי כי זה פתיחה. מישהו שאל את הרב מסתנה, שהוא לא היה כל כך בעד מדינת ישראל, שאל אותו, איפה מרומז, לא, הרב מסתנה שאל מישהו, איפה כתוב, הוא שאל איזה אחד דתי לאומי, איפה כתוב חג עצמות? אז הוא אומר לה, הוא מתפלא הרב ושאל אותו ככה, אומר, פרשת תמור כתוב כל החגים, איפה חג עצמות? אז הוא התחיל ככה, מה הרב רוצה, הוא רעמתי מדינת ישראל, הרב אמר לו, פרשת תמור אחרי כל החגים כתוב, ויצא בן אישה ישראלית ויקלל את השם. אבל לא משנה. אוקיי, זה הכל בדיחות. זה היה בדיחה שאני אספר לכם. בן גוריון, הוא הלך לעולמו לפני הרב מסתנה. היה בדיחה ברחוב, זה בדיחה של רחוב, שרצו להגיד כמה בעולם האמת זה לא תופס כל הלא מדינה, וזה שום דבר. אמרו, בן גוריון הגיע למעלה. שאלו אותה, מה עשית שם? מה זה? אני עשיתי מדינת ישראל. מה זה מדינת ישראל? מה זה הדבר הזה? אז אוקיי, תיכנס בחדר המתנה, אנחנו נבדוק מה זה. אחרי כמה שנים נפטר הרב בסתנה, מה עשית? נלחמתי נגד מדינת ישראל. היה אחד שעשה מדינת ישראל, יכול להיות זה אותו מדינה. מספרים בדיחה רב חיים מבריס, זו בדיחה שאסור לספר את זה, זו בדיחה אשכנזית על הספרדים. רב חיים מבריס מגיע למעלה, מה עשית? אתם לא שמעתם? הספר רב חיים על הרמב״ם, זה אני עשיתי. מה זה? תביא. הוא מביא סתירות מרמב״ם פה, רמב״ם שמה, והוא עונה. אוקיי, אנחנו נביא את הרמב״ם, נשאל אותו אם הוא התכוון לזה. אחרת לא עשית כלום. ואם את הרמב״ם שם את המשקפיים, לא התכוונתי לזה. נו, אז לא עשית כלום. מה מביאים פרינג ברמב״ם? זה בדיחה אשכנזית, או בשביל השם ישמור ויציל. אני הייתי אומר משהו קטן לגבי, בשבועות קיבלנו את התורה. עכשיו קיבלנו את התורה שבכתב, התורה שבעל פה לא רצו בני ישראל לקבל אותה. בפורים קיימו וקיימו, קיבלו וקיימו. זה שבועות בעצם. זה, מתי יוצא פורים? יוצא ל"ג בעומר. התורה של הסוד. אז שבועות מתחיל בל"ג בעומר. וחנוכה, כל זה, כל התורות, בלי בית המקדש, חייבת בית המקדש. הדמון. עכשיו כתוב, מה באמת כתוב אחרי החגים?
כתוב מצוות הנרות. מצוות הנרות כתוב אחרי החגים. אומרים, זה חנוכה. זה חנוכה. אבל זה גם כן, זה, ואיפה פורים? פורים זה יום כיפור, אוקיי. זה חנוכה. חנוכה כתוב הנרות. איפה רק בעומר גם כן עושים מדורות. ולא רק זה, לא רק זה. חנוכה זה הוד, פורים זה נצח. וחנוכה זה עוד, כשמדברים על הנרות, ארון הכהן זה עוד, אז זה חנוכה וזה ל"ג בעומר, עוד שבועות, ולכן מדליקים מדורה. זה הכל אותו רעיון, קירוב רחוקים, בעלות הארון את הנרות, ארון הכהן, מקרב את הנשמות לתורה בעבודת השם, אוהב שלום, ברוד ושלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. נצח מה זה, גבורה או... קשור לגבורה. גבורה גם? עוד גם היה, וזה התמתק. אז פורים זה נצח. וחנוכה זה עוד. אז עכשיו, באופן כללי מרומז באלה מועד השם הכל. באופן פרטי הפורים כתוב ביום כיפור. ואיפה באופן פרטי חנוכה ולג בעומר? בנרות שכתוב אחרי החגים. ולכן באמת בלג בעומר זה בחינה של חנוכה. זה עוד, וזה נרות. וזה גם שמחה כמו פורים, כי זה דבר שהתהפך. דבר שהתהפך זה כמו פורים. צחוק עשה לי אלוקים. אמר הרבי מירוז'ין, שאל לאחד שהיה במירון, מה ראית שמה? אמר בל"ג בעומר במירון, בפנים זה יום כיפור, בחוץ זה שמחת תורה. אמר, כל הכבוד, אתה הבנת את זה. וככה, כשמגיעים שמה, רואים, מרגישים את הקדושה בל"ג בעומר, זה לא... שאל אותי פעם איזה ערבי. אמרתי, זה פעם בשיעור, אני אגיד את זה עוד פעם. שאל אותי, מה זה ל"ג בעומר הזה? אמרתי לו, זה הילולה של איזה צדיק גדול, רבי שמעון בר יוחאי. אז אמר, מה? אז עושים שמחה שנפטר איזה רב? פעם היה איזה מתנגד, ליטאי. הוא הכיר את האדמו"ר, ואחרי שנה רואה עושה סעודה. ראו שם, הרגו את רבי אלעזר אבוחצירא, וכולם בוכים, אחרי שנה יש פה סעודה. אומר, אני לא הייתי כזה חסיד שלו, אבל עד כדי כך מתנגד לעשות סעודה. מה זה הדבר הזה, עושים סעודה? אז שאל אותי הרבי הזה, אמרתי לו, ושאל אותי עוד שאלה בהזדמנות אחרת, ואז אמרתי לו, אני אענה לך שתי השאלות באותו תירוץ. מה זה יום כיפור? מה זה יום כיפור? יום כיפור זה חג או צום? הוא רואה הולכים בשטריימל, זה חג. ורואה צמים, אז זה צום. אצלם אין דבר כזה, או שזה בחג, שטריימל וצמים. אמרתי לו, נכון, זה הערבי לא יכול להבין את זה. אצלנו העיקר הנשמה, לא הגוף. לכן בל"ג בעומר שהנשמה מתקדמת זה חג. ולכן ביום כיפור, שזה בעצם, לצום זה לא בעיה, זה חג אבל, אצלנו זה לא האוכל הדבר. הפוך, יש במדרש אבא מינא, אמרתי זה אתמול, משה רבנו הבין בהתחלה שהשם אמר לו שכל חג וכל יום השביעי צריך לצום. אם זה לשם צריך לצום. והתחיל להתווכח עם השם, איך אפשר לתת לעם ישראל כל יום שביעי לצום? אז הוא הסביר לו שזה לא ככה. אבל ברעיון זה לא בעיה, אצלנו זה הנשמה. תשמעו משהו יפה. כתוב פרשת תזריע. אומר המדרש, עדי דכסיב אחור וקדם צלטני. זכה, קודם כתוב תורת הבהמות החיות, אחרי זה תורת האדם, נגעים. אומר המדרש, אחור וקדם צלטני, זכה אומרים לו, אתה קידמת לחור מעשה בראשית. לא זכה, אומרים לו, יתוש קדמך. מה אתה מתגיח את אחד זבל אחד? יתוש קדמך, לא אתה, יתוש קדמך. מה אתה אומר? יתוש קדמך. שואלים המפרשים, רגע, ואם הוא כן זכה, בבא סאלי, הרי... גם, הרי המציאות לא תשתנה, יתוש קדם גם לבבא סאלי וגם רבי שמעון בר יוחאי. מה זה? אז בפשטות הכוונה, כסוף מעשה במחשבה תחילה. נכון, היתוש קדמך, אבל אם הוא צדיק... למה היתוש קדם? כדי שיבוא מכון מוכן לסעודה. בגלל שהוא אוכל, הוא לא מוציא. נכון, יפה. כמו ששואלים, מקדם למי הזכה, הוא עדיין? ולא מוציא. לא. מקדם. אמן, זה מן. נבלע באיברים. תגיד אתה. עדיין, שבפני אדם. לכן, באמת למה יתוש קדמך, אומרים חז"ל, כדי שיבוא מוכן לסעודה. אבל בכל זאת, אם הוא זכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, אגב, אם במציאות נברא בסוף, אז הוא נקרא, כי במחשבה הוא קדם, כי הוא הצדיק. אבל אם הוא לא צדיק, אז באמת יתוש קדמו עם כל הטכנולוגיה שהוא ידע להמציא את האטום וכל השטויות, יתוש קדמו. כי מה זה שווה כל האטום? מה זה האטום? זה נזק. כל הטכנולוגיה, זה הכל בסדר מתי שהוא עובד את השם. אבל אחרת, היתוש יותר חשוב, כי היתוש לא עושה שטויות. עכשיו, אבל בכל זאת שואלים, מה זה יתוש קדמך? מה זה אתה קידמת לכל מעשה בראשית?
בסדר, יש לך תירוץ, סוף מעשה במחשבה תחילה. אבל במציאות יתוש קדמו, איך אתה אומר אתה קידמת? אני הסברתי משהו יפה. כי באמת הנשמות נבראו לפני הכל. לפני המלאכים ולפני כל העולם. אז באמת, בן אדם שהעיקר זה הנשמה, אז הנשמה באמת, באמת, באמת נבראת לפני זה. אבל הבן אדם שהעיקר הגוף, הגוף באמת נברא אחרי הכל. איך אתה רואה את זה? כתוב, ואחרי זה ראיתי שזה באמת כוונת המדרש, כי המדרש אומר, ורוח, המדרש שם בסוף אומר, עדיין דכתיב, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, הרוח זה נשמה, באמת נברא לפני. אז אני בניתי את זה לבסיס של התניא, חקירה של התניא, התניא שואל כך, מחקר, מחקר רבי ירוחם, תשמע מחקר, חקירה, מי רוצה לשמוע חקירה? מה האדם? האדם זה גוף ויש לו נשמה, או האדם זה נשמה ויש לו גוף? חקירה. חקירה של התניא. אומר, מצד אחד אנחנו אומרים, אלוקי נשמה שנתת בי, אז מי זה הבי? בגוף. הגוף. במילים אחרות, הנפש הבעמית. אוקיי. מצד שני, אומר הלל, מה אומר הלל? מה אומר הלל הזקן? הלכתי, גמר את התפילה, אסור לאכול לפני התפילה. חקירה רבי ירוחם. הבן אדם הוא הגוף או הנשמה? נשמה. נשמה. אתה אומר כך, התניא מספק. התניא אומר, אומרים אלוקי נשמה שנתת בי, אז מי זה הבי? הגוף. הגוף הנפש הבעמית. מצד שני מביא, הלל אומר אחרי התפילה, אסור לאכול לפני התפילה. עכשיו אני הולך לגמול חסד עם מסכן הגוף, אני אתן לו אוכל קצת. אז זה ולזה, אני אתן לו אוכל. אז מי אני, מי הלל? הנשמה. אומר, אז יש פה סתירה. אומר פה ככה. תלוי, יש ויש. הלל הזקן שעבד על עצמו, הוא היה נשמה, היה לו גם גוף. אבל אני הזבל, אני ועוד כמה זבלים כמוני, העיקר הגוף מסריח, ויש לי גם נשמה, שמתעוררת מדי פעם. מדי פעם, לגבום ככה וככה. עכשיו, אז לפי זה מאוד מובן, זכה שהעיקר הנשמה, באמת אתה קידמת, כי הנשמה באמת נבראת לפני. לא זכה שהעיקר הגוף, באמת יתוש קודמך, כי הגוף זה נברא בסוף. עכשיו, מה רציתי להגיד? באמת, הצמח צדיק מביז'ניץ, אדמור הראשון מביז'ניץ, היה פעם בשבועות, היה התעוררות גדולה. אז מה אחרי התפילה? מה היה אורות בתפילה? אחרי תיקון ליל שבועות. יש עניין גדול לא להפסיק אחרי כל הכנה דרבה של ספירת העומר. מתכוננים לשבועות, אחרי הל"ג בעומר. מגיעים לשבועות, יש עניין לא להפסיק מתחילת התיקון עד סוף קטע. כי זה תיקון אחד גדול. לשמוע קולות וברקים, מתן תורה, הכל. אז עכשיו, אז אחרי כל האור הגדול, וואו, מה שיהודים זוכים, ומי שזוכה ללכת למקווה לפני עלות השחר, וכל הדברים, אחרי התפילה אמר לאנשים, רבותיי, החצי עולכם עשינו כבר. עכשיו נעשה חצי עול השם, יש מצווה לאכול בשבועות. חצי עול השם. הצדיקים האלה שזה באמת ככה, שהעיקר הנשמה זה החוויה שלהם, רק אוכל כי יש כזה הלכה שצריך לאכול, אז באמת, אתה קידמת לאכול מעשה בראשית. אבל אנשים פשוטים כמונו, אז זה העיקר זה הגוף, ויש נשמה גם. בכל מקרה, אני אגיד משהו קטן, יש פה עוד 5 דקות. אני אספר סיפור של הרב שלי, אדמור מקרצ'ניץ, זכרונו לברכה, כפר רטה, של סיפור, אני אספר עוד משהו, סיפור שסיפר לי משהו אחד, היה ברוך הקודש גדול ברמות, ודברים גדולים שאני בעצמי ראיתי, ועוד דברים. אני סיפרתי לכם על הצדיק השם בכל ברכיו, נכון? שאני הייתי ילד בגיל 14, היום אני כבר 51, אז כמה שנים תעשו את החשבון, 36 שנה. אמן, עד 120, גם אתה, כולנו נהיה בריאים וחזקים, עד 120 פלוס. שלך. אמן. אז עכשיו, מי שהגיע, הייתי בחור, התפללתי איתו מנחה באמצע השבוע, ואמרתי, באשרי צדיק השם בכל דרכיו, רציתי לקשר שהצדיק זה הצדיק. אבל איך מקשרים לזה השם בכל דרכיו? ישר אחרי אשרי לפני קדיש, הוא מגיע אליי ואומר לי, אתה יודע מה הפירוש של צדיק השם בכל ברכיו? אני ככה, זה מה שאני חושב. הוא אומר, צדיק זה הצדיק, השם בכל ברכיו. ומסתובב התגדל והתקדש מרבה וזה. אז אני באותו רגע שאמר לי את זה, בא לי שני פירושים. פירוש אחד שהצדיק חי בכל דרכיך דהו, לא רק מתי שלומד, גם מתי שאוכל זה הקדוש ברוך הוא. וזה מצאתי זה אחרי זה בברמן חיים, ומרבי נחמן גם. ועוד פירוש, הצדיק השם עוזר לו בכל ברכיו, ויהי דוד בכל ברכיו משכיל ושנינו, זה מצאתי בשמוע טובה מהרב מברדיצ'ב. עכשיו משהו, עוד משהו מעניין, אני ראיתי בעצמי, פעם האחיין שלו אדמור מקרצ'ניץ רחובות, הגיע אליו בחול המועד פסח, לפני
30 פלוס שנה. אני הייתי שם, והרב מלווה אותו, בירושלים זה כבר היה, והרב מלווה אותו למטה, ורואה שיש לאחיין שלו, אדמו"ר מתחיל של רחובות, שיחי עד 120, יש לו רכב חדש. שואל אותה כמה זה עלה. אז הרב מרחובות שואל את הגבאי שלו, אומר. אז הרב מספר לו ככה. אני הייתי פעם, כשהייתי צעיר, לא היה לי רכב. הייתי גר בכפרת, הלכתי פעם ביקור לאדמו"ר מוויז'ניץ, רבי חיים מאיר, הוא נפטר תו של עמד ב', אדמו"ר מוויז'ניץ בני ברק, עם רי חיים. וכשאמרתי ללכת, שאל אותי, מחכה לך רכב בחוץ? אמרתי לו, העיקר זה לא הרכב, העיקר מי שיושב ברכב. הכוונה, אפילו שאין לי עדיין רכב, זה לא פה אם יש לי רכב או אין לי, אין לי עדיין רכב, אבל זהו. הרב מספר לו את הסיפור הזה, חג שמח, חגית מועד. אני התפלאתי מאוד, מה הוא רוצה? שאל אותו כמה עולה הרכב, וסיפר לו את הסיפור הזה. אחרי חודש שמעתי, הרכב החדש של אדמו"ר מקרצ'ין של רחובות הלך, לא נשאר זכר, וכל אנשים שישבו בניסי ניסים ניצלו. הבנתי, העיקר זה לא הרכב, העיקר מי שיושב ברכב. שאל אותו כמה זה עלה, ורצה להמתיק את זה, וסידר את זה שהכל זה. עוד סיפור מעניין אני אספר לכם. סיפור מעניין. סיפר לי מישהו, אחד שגר בעמנואל, הרבי שואל אותו פעם, היה תקופה שלא היה לו נהג, כבר היה לו רכב, אבל לא היה לו נהג, שואל אותו, אתה יודע לנהוג? אבל אין לי רישיון, לא צריך רישיון. הוא היה נהג שלו 8 שנים, הוא אמר לי, סיפר לי בעצמו, 8 שנים היה נהג שלו, ופעם אחת, משטרה עוצר, מבקש רישיון בבקשה, ואז הרבי יושב בצד ימין, והרבי לא ידע טוב עברית, והרב אומר לו, הרב היה מדבר בדביקות כל הזמן, מסתכל על השמיים שמדבר, מסתכל, לא מסתכל, אומר לשוטר, את רואי צרוי כדיתוני? לא, אתה רוצה לעשות ריקוד איתנו? את רואי צרוי כדיתוני? והשוטר אומר לו, סע. והוא אומר לי, הוא המשיך לנהוג אותו, לא עושה רישיון, 8 שנים, אומר, גם אחרי שכבר לא היה נהג של הרב, המשיך לנהוג בלי רישיון, ועד שאיזה שוטר עוד פעם עצר אותו, שהרב כבר לא היה שם, שאל אותו רישיון בבקשה, אז והוא ספרדי שכן מדבר עברית טוב, אבל הוא אמר, אני אעשה את המשחק של הרב. אז הוא אומר לשוטר, את רואי צרוי כדיתוני? ואז השוטר אמר לו, סע, אבל הוא אומר, אחר כך עשיתי לעשות רישיון, אז אחר כך הלכתי לעשות רישיון. את רואי צרוי כדיתוני, אז מי ש... אוקיי. עוד משהו מעניין, בזה אני אסיים סיפור שסיפר לי מישהו. סיפר לי מישהו סיפור יפה מאוד. היה, הרב היה לו, הגיס שלו והאחיין שלו, אדמו"ר מקרצ'ין של רחובות הזקן. אני סיפרתי על הבן ששעוד חי עד 120. אח שלו, האבא שלו היה פועל ישועות גדול, הוא היה הדוד של הרב שלי, אדמו"ר מקרצ'ין של רחובות. הוא היה דוד שלו, אבל היה יותר צעיר ממנו ב5 שנים. הרב שלי היה יותר צעיר, יותר מבוגר מהאחיין שלו, מהדוד שלו. הדוד נפטר צעיר מעין הרע, היה פועל ישועות גדול בתפשין קפטט בגיל 44. הרב שלי נפטר לפני, עכשיו, היום זה 15 שנה, לפני 15 שנה, והיה בגיל 86. עכשיו, הרבי שלי, הם היו כמו אחים, הם גם היו גיסים וגם הדוד שלו, היה נוסע לבקר אותו ברחובות, והוא בא לבקר בכפרתה. פעם אחת הרב שלי הלך לבקר אותו ברחובות, זה היה באמצע החורף, אז היא התאכסן אצל איזה חבדניק שהוא היה חסיד שלו. הרב תמיד בערב פסח עשה את כל המצות, היה עושה מצות בראש חודש ניסן וערב פסח. והוא היה דואג שיהיה לו כוח אדם מספיק. אז אומר לבן אדם הזה, אתה רוצה לבוא לפות מצות איתנו בערב פסח? החבדניק אבל אכסניה? בסדר. הרב לא האמין שהוא באמת יבוא מרחובות, אז לפני 50 שנה, לבוא מרחובות עד קריית אתא, ערב פסח, אבל הוא הגיע. הרב לא האמין. הרב שואל אותו, וואי, ככה עשית, הגעת לערב פסח מרחובות? מרחובות עד כפרתה. אז הוא אמר לו שהוא כבר לא גר ברחובות, הוא עבר לגור, לא, אז הוא עדיין גר ברחובות. אמר, אוקיי, אמר, אז אני צריך לברך אותך. אמר, במה אברך לך? שיהיה לך ילדים? הרי יש לך ילדים, אתה לא תגיד שזה המופת שלי. אז אני אברך לך, אברך אותך שיהיה לך בנים תאומים, וזה תבין שזה המופת שלי, ותתן לי סנדק. הרב תמיד היה מבקש סנדק, זה היה בשבילו. נולדו לו תאומים, ערב... ראש השנה, כאילו לא ישר, שנה וחצי, הוא כבר לא גר ברחובות, הוא גר בפתח תקווה. והוא חשב, הרבי יבוא בערב ראש השנה להיות סנדק, מי יש לו זמן, מכפרת עד פתח תקווה. אבל אח שלו אמר לו, אל תעיז,
הרב, אתה תשאל, אם הוא לא רוצה לבוא, שלא יבוא, אתה חייב לכבד. הוא כיבד, וכמובן שהרבי הגיע. סמק, הוא לא יוותר. נסע עד פתח תקווה וחזר. בקיצור, הרבי הגיע, ובינתיים, סיפור שמעתי מאנשים שמכירים את הסיפור. הרבי הגיע, ובינתיים, עד שנכנס לברית, היה צריך איזה מקום לשבת, זה עד שמתארגנים. ישב באיזה בית שמישהו מלמד אדם, יקי, לא חסיד, וישב שם. אז הוא לא היה מאמין באדמו"רים, אבל אשתו, נשים יותר מאמינות, היא באה, הרבי, אין לנו ילדים. הרבי אמר, יש לכם נועם אלי מלך בבית? לא. אוהב ישראל, של הרבי מאהבת לו. קדושת לוי, אז איך אתם רוצים ילדים? בקיצור, תקנו זה ויהיה לכם ילדים. בדרך כלל היה מבקש סנדק, במקרה הזה לא ביקש סנדק. עבר 20 שנה, הרבי כבר גר בירושלים, ומגיע איזה בחור, בלי זקן ליטאי, בלורית, בלי זקן, בחור ליטאי, בא לירושלים, לומד בירושלים באיזה, לא יודע, הוא היה בישיבה בירושלים, הולך לטיש עם מליל שבת לבקר, לראות את מורים, עושים טיש, נכנס לרבי. או שזה רוח הקודש, או שבאמת היה נראה כמו אבא שלו, הרבי זיהה אותו. הרבי קורא לו, אתה לא גר בפתח תקווה? זה היה אחרי 20 שנה, זה הילד שנולד מהמופת. אתה לא גר בפתח תקווה? כן. אתה גר שם על יד הבית כנסת הזה? כן. אוקיי, בסדר. הוא חוזר הביתה, מספר לאבא שלו, הייתי אצל איזה אדמו"ר בירושלים, שאל אותי, אתה לא גר בפתח תקווה שמה ושמה? מאיפה הוא יודע את זה? לא. אז אבא שלו שואל אותו, מה השם של אדמו"ר? זה איזה אדמו"ר? הוא לא יכול להגיד קרצ'נף וזה וזה. אמר, אוקיי, אני צריך להיות בירושלים עוד איזה חודש בירושלים בשבת, תיקח אותי לשם, אני רוצה לראות מי זה אדמו"ר הזה. לקח אותו, אומר, אתה נולדת מהמופת שלו. אתה נולדת מהמופת שלו. אני אסיים בעוד משהו קטן שסיפר למישהו שהוא יודע מי זה. היה אחד חסיד ויז'ניץ, לפני 50 שנה, בחיפה. חיפה זה ליד הכפר אתה. והחתן שלו, לא, הוא, החסיד של הרב היה חסיד שלו, וחמיב, לא, הוא היה חסיד ויז'ניץ, וחמיב היה חסיד קרצ'ניף. וכל פעם שאשתו נכנסת להיריון, אז היא מספרת לאבא שלה, להורים שלה, שהיא נכנסה להיריון, ואבא שלה מספר את זה לרב מקרצ'ניף. הרב היה רוצה סנדק, אז הרב אמר, הרי החתן שלך לא ייתן לי סנדק, הרי הוא חסיד ויז'ניץ. אז הוא אמר שיהיה בת. היה 3 פעמים ככה, עד שהוא תפס, ופעם הרביעית היא לא סיפרה, הוא אמר, את לא מספרת לאבא שלך. ואז היה בן. אני יודע סיפורים על הרב, סיפורים, יש ממנו תמונות, אבל היה פעמים שהוא כעס, ולא יצא תמונה. מה יש עכשיו אחרי? הרב מזוז, הלכה, הרב מזוז. אני זוכר כמה סיפורים שאני יודע שהרבי הקפיד לא לעשות תמונה, יש ממנו הרבה תמונות, אבל היה לפעמים שהיה מתעצבן, ואנשים סיפרו לי, אחרי זה התמונה נשרפה, לא היה תמונה. השם יעזור, זכותו יגן עלינו, זכות רבי שמעון בר יוחאי, וזכות הצדקת הגדולה, מרי בת טרקי, צדקת גדולה גדולה, אפשר ללכת לציון שלה ולהריש עולמות. אמן. לא צריך להיות איזה מקובל. אישה צדקת כזאת היא בזכות נשים צדקניות בגלל אבותינו במצרים. השם יעזור שנזכה לכל הישועות. אמן. שלום. כן, שלום. אמן. אמן. דניאל. יש לך סיגריה בשבילי? כן? שאלה? עוד סיגריה. שלום ביי. אתה סתם מגיע מן דודו לא? נפיים, זה... הנה מתנשיר פה שאת...